ובכן, אנחנו כאן בהכרה של מקש הפיק. מקש הראשון בטור הזה של האייקונים. האייקון הראשון נקרא פיק ויש לו שלושה מצבים. יש לו פיק, יש לו פרי הנד פיק, כלומר בחירה ביד חופשית, ויש כאן פרי טרנספורם. אנחנו מדברים על הראשון. הראשון יש לו מספר שימושים, והוא באמת אחד האייקונים השימושים יותר. קודם כל, כשאתם עושים משהו ואתם רוצים לצאת ממצב עבודה, מצב הפיק זה המצב שבו אני אוהב תמיד ללחוץ, אני רואה בו כאילו כניוטרל. סיימת משהו? מספיק? פיק. לך, תבחר, ואז כל מקום שתיגע, למעשה לא יקרה כלום, במקסימום הוא יסמן. אני אומר את זה כי לפעמים, אם אתם במצב של עבודה, על מרובה למשל, כשאתם בקרום רוצים לצאת ומזיזים את הסמן מכאן לכאן, אוי, נוצר לי מרובה, או שצבעתי אותו בצבע או משהו. פיק, הנה כאן, באתי לכאן, אני לוחץ, לא קורה כלום, מבטל את המרובה הקודם. אוקיי. כשאני רוצה לסמן אובייקט ולהזיז אותו, אני עומד עליו, לוחץ, הוא מסמן אותו ואני מזיז אותו. לוחץ ומזיז. רוצה לבחור יותר מאחד? תוכל להיעזר במקש שיפט. זה הראשון, שיפט זה השני, וכעת שניהם מסומנים. כל פעולה שתעשה, הזזה, שינוי גודל, צבע, ישפיע על שני האובייקטים האלה גם יחד. אם אתם רוצים לסמן מספר אובייקטים, תמיד אפשר גם לסמן מרובע, שכל האובייקטים תחומים בתוכו. הנה כאן. ואז כל מה שתחום בתוכו, יתפס במכה אחת. אם אתן השפעות כמו צבע אדום וכן הלאה, אתם רואים שכל מי שהיה מסומן באמת הושפע מההגדרה החדשה. למקש הפיק ישנם שני מצבים. בואו נראה. מצב אחד, אני קצת מתקרב. איך אני מתקרב למרכז אובייקט, עומד עליו ומגלגל את העכבר. ואם כרגע אני יכול תמיד כאן להזיז את האייקונים ולראות אותו. אני קצת יקטין. זהו. יש לו שני מצבים. מצב אחד זה הנקודות האלה. שהכרנו, שינוי הגודל. עומד על הנקודות, משנה את הגודל. המצב השני, כשאתם לוחצים במרכז האובייקט. ואז אנחנו רואים שמקבלים פה כל מיני מצבים כאלה של חיצים. למעשה תבדילו בין שניים. אלה שבפינות לאלה שבמרכזים. אלה שבפינות תפקידם לסובב. אני יכול לסובב את האובייקט, רואים? מכל מקום. ציר הסיבוב, המרכז של הסיבוב זה הנקודה הזאת כאן. אם אתם רוצים לסובב סביב הפינה הזאת, קחו את המרכז, שימו אותו על הפינה. ועכשיו שימו לב, הסיבוב יהיה סביב אותה נקודה. גם כאן אם אני אעמוד, עדיין סביב אותה נקודה. מה כאן? כאן זה ההטייה. כשאני מזיז כאן, אז אני מתה. עוד פעם, הנקודה ששמנו כמרכז כאן, במקרה הזה היא לא משפיעה, במקרה הזה היא לא משפיעה, היא משפיעה על הסיבוב. אבל הנה כאן, רואים הטייה כזאת, תמיד כשאנחנו באים, הפינה הנגדית היא הפינה שנתפסת. אוקיי, אז ראינו שני מצבים של הטייה ושל סיבוב. וזה למעשה שתי אפשרויות של מקש הפיק. אפשרויות נוספות נכיר, אבל לא בעזרת המקש הזה, אני כבר אתן לכם איזה רמז, בעזרת המקש הבא בתור, שנקרא Shape Tool. יש פה עוד כל מיני מצבים שהסמן משתנה בהם. יפה. אני רוצה לדבר כרגע, אני קצת יקטין, על מה קורה כשאנחנו מסמנים אובייקט בעזרת הפיק. כשאני מסמן אובייקט כאן בחוץ, אני מקבל התייחסות לדף. כי לא סימנת שום דבר, כאן, כאן, העיקר לא באחד אובייקטים. איזה גודל של דף אתה רוצה? תראו כאן את כל סוגי הגדלים שאתם רק יכולים לחלום עליהם. בין עם דפי אינטרנט, לבין עם דפי עבודה, אנבלופ, וגם A3, A4, A5 וכן הלאה. לדוגמה A5, דף קטן, כחצי מדף רגיל, אני יכול אותו אנכי, אני יכול אותו אופקי. וכן הלאה, אפשר לשנות. אפשר לשנות גם פה ידנית. ככלל, השורה הזאת, השנייה, היא שורה שמשתנה, והפעם באמת בגרסת X7, בהסברים שלי, תוכלו לראות, נתתי לה כבוד במיוחד, ובכל פקודה שאתם מקבלים, אתם תמיד תראו את כל השורה הזאת, כך שתוכלו להסתכל עליה עוד לפני שהתחלתם לעבוד על לבחור בנושא. כאן להבדיל, כל אופציה שאני אעמוד עליה, היא תיתן לי גם הסבר למה זה נועד. הנה כאן, אני רואה All Pages וכאן Current Page. מה הכוונה? אם דוגמה, יש לכם כאן שני דפים, ואני אומר לו כאן שאני עשיתי All Pages, אז אם אני אבחר כרגע אנכי, כל הדפים נהיו אנכיים. אם אני לא אבחר All Pages, נגיד, אקח את האפשרות הזאת, Current Page, אז הפעולה הזאת תשפיע רק על ה-Current Page ולא על הפעולות האחרות. אז א', באמת רצוי לעמוד ולעבור ככה נושא נושא ולראות על מה מדובר. אז דיברנו כאן באופן כללי מאוד על הגדרות הדף. כרגע הגדרות של צורה,
אותו כנל כל מיני הגדרות של גודל ורוחב ומיקום, נניח המיקום. כאן כתוב ציר ה-X זה 144. יחסית לאיזה נקודה אתה כאן מתייחס כאן ה-144? בתוך האובייקט כמובן. נניח לנקודה הזאת, אני רוצה לשים אותה על 0 על 0. זאת. אז אני אגיד הנקודה הזאת, רואים כאן בצד? זאת, אני אומר לכאן 0, Enter, על 0. 0x, 0y. והנה מקמתי, סליחה, זה ה-0 כאן. טעות שלי. כאן למעלה, זה, אנחנו נראה בהמשך, נשים גם צירים, ואז נוכל לדעת כל אחד מהם איפה הציר המסוים. אז זה לגבי הסרגל הזה, אני כרגע לא הולך לעבור על כולו, כמובן, זה לא הכוונה. אולי דוגמה נוספת רק, הפיכה אופקית, הפיכה אנכית, למה זה נעלם לי? עוד פעם, בהתאם למה שיש לנו כאן. אם הייתי עומד במרכז, בואו נקטין קצת, במרכז, במרכז האובייקט, כרגע ההפיכה היא סביב האובייקט, סביב מרכזו. מאוד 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 חשוב, הקטן שכזה פה, באמת איפה אתם נוגעים בכל נקודה. וכן הלאה וכן הלאה, אתם רואים כאן עוד נושאים, אנחנו כמובן בהמשך נטפל ונעבור גם עליהם. אז זהו, זה כפתור הפיק שלנו, הכפתור שמאפשר לסמן, להזיז, לקבוע כאן, לקבל את התפריטים הרלוונטיים, בעזרת שיפט אנחנו יכולים לסמן מספר אובייקטים, בעזרת סימון מרובע חוסם גם כאן מקבלים מספר אובייקטים, ואפשרות האחרונה, לחיצה חוזרת, לא דאבל קליק, לחיצה חוזרת, להטיה וסיבוב. תהיה נחמד, הנה כאן. הלחצן הראשון כאן, פיק טול, מתחלק לשני חלקים, לפיק ולפרי-הנד פיק. מה הכוונה? אם אתם רוצים לבחור אובייקט מסוים במערכת, אתם צריכים לגעת בו. תרצו לבחור יותר מאובייקט אחד, יכולים בעזרת מקש שיפט לסמן, הנה אחד ועוד אחד כאן. סימנתי שלושה. יכלנו גם לסמן מרובע דמיוני ככה, שתוחם במלואו את שלושת האיברים. אתם רואים שהמצולע התחתון לא נכנס לסימון שלי, אי לכך הוא לא מסומן. כלומר, מקש הפיק נועד לסמן אובייקטים. הוא מאפשר לנו גם לעשות, אם אני לוחץ, כשמקש הפיק לחוץ, לוחץ על האובייקט, אני עובר למצב נוסף, כמו שאתם רואים, שני מצבים. במצב הזה השני, אני יכול כאן לסובב את האובייקט, אז עיגול פחות רואים, בואו נראה את זה לצורה הזאת, אני יכול לסובב לכל כיוון, אני יכול למקם את האמצע בנקודה אחרת, ואז לסובב סביב האמצע, אני יכול להוות, זה הפינות, הנה כאן, אם אני נגעתי בזה, עוד לחיצה, אני יכול כאן קצת להוות את העיגול, כרגע הופך להיות ביצה קצת, זהו, זה שני הכלים של מקש הפיק, או לסמן, וכמובן ולהזיז, אם אני רוצה להזיז, אז הפיק עושה את הפעולה הזאת. באפשרות השנייה, כשאנחנו לוחצים, מקבלים את כל אותם סימנים מסביב, המאפשרים הן לסובב והן כאן לבצע כל מיני שינויים שכאלה בהטיות.